תמוע הדבר בעיניי. כדור עכשיו אצל ארוש. היילי. אין טויה. חנוכה. עדיה מצטרף, וחנוכה בועט! הוא היה קרוב, קרוב מאוד. כשנצרת משחקת היא פשוט מצוינת. ברגע שחנוכה מקבל את הכדור, עדיה דוהר בצד ימין, חנוכה מסתכל עליו, זורק את בני חדד לכיוונו של עדיה, שפתח לו את הדרך לביתה. ברק ויסוקר עדיין לא עמד במבחן. חמש דקות לתוספת הזמן של המחצית הראשונה כאן בווינטר, משחק האחרה השני על מקום בליגת העל, הכוח אחת, אחי נצרת אפס, בתוצאה הזו, הכוח, בעונה הבאה בליגת העל. הראש, לפני רפס. הייתה עבירה של ויצמן. מיכל, מה קורה? טוב, אז דודו דן מאוד לא אוהב את הדקות האחרונות של אחי נצרת. כמובן, אומר לשחקנים שלו, אתם לא מרימים את הראש, לא רואים את הכדורים, נותנים להם ללחוץ אותם, ללחוץ אותנו כמובן, ומי שסובל ומקבל את מרב הביקורת מדודו דן, זהו דווקא מייקל תקורה. סוברת חודדה, אבל נעצר אצל שינה. חודדה לתוקורה. איפה את הכדור, חבר'ה? ויצמן עם כדור החוץ הזה לתוך הרחבה של אחי נצרת. יש שם נבדל של נאופור. קרסיקוב. עוד שתי דקות לתוספת הזמן. ארוש עם הכדור הזה לתוך הרחבה, אבל אין טויה שולח את הכדור הזה החוצה. מטרת 4-3-3, שברגע שיש כדור רוחב לא יהיו רק שני שחקנים אל מול שלושה שחקני ירי בתור הרחבה. גם ג'ידה היה חייב לחבור לסרג'ה אילי ולאנטויה. בכל מקרה, אחת הבעיות של נצרת היום הוא דווקא מייקל תוקורה. עצם זה שהוא לוקח את ברקת וואב מהקישור לעמדה של בלם שלישי, זה יוצר את מצב שבמרכז השדה יש ליטה לפור ולוויצמן בכל מה שקשור בכדורים ארוכים לתוך מרכז הרחבה לברושת תוקורה ובאדש. טויה בורח מבדש, מסתדר גם עם חדד, ומאבד את הכדור לפור. חנוכה. עדיה. אין טויה. הכדור הזה מגיע לארוש, התקפה יפה של אחי נצרת, עדיין ארוש עם ההגבהה הזו, איילה! איזו הצלה גדולה של ויסוקר! איילה שם חופשי לגמרי, היה צריך לעשות שוויון מהמצב המצוין הזה, אבל תראו את התגובה הפנטסטית של ברק ויסוקר. זו התקפה גדולה, איזו התקפה גדולה של נצרת, קודם כל הכדור עם החלק החיצות של רגל שמאל מצידו של ארוש, אבל מי שנתן לו את הכדור? שם טויה מהמרכז.
סילבה, שים כדור הקרן. ויצמן עם ההרחקה הזו. כאחת מוסיף את הבריזי למחצית הראשונה כאן. ברקת, עם עוד הגבה אחת. הנגיחה של טיבי. ויש לנו כדור קרן מצד שמאל, שהנעל כאן את המחצית הראשונה, ואנחנו עם עוד מבט להזדמנות הגדולה של האלי, להצלה הגדולה של ברק ויסוקר. בדש מקבל את זה. מול עדיה. רץ חופשי בצד השני, הוא לא רואה אותו, מאבד את הכדור. כדור ארוך של ברקת. האלי. רוצה לעשות את זה לבד, פוגע בחדד, עוד קרן. איזה קצב פתאום המשחק הזה מקבל. אבל היה חייב סרג' האלי לשלב את צ'אמנטויה בהתקפה הזאת. ההזדמנות האחרונה של אחי נצרת במחצית הראשונה כאן, לאזן. נגיחה של טוקורה. העבירה שם על ויצמן. דודו דהן הכין בצורה טובה את החניכים שלו לעשות את הדברים שהם יודעים, בתוספת של טוקורה במקום קשר אוכרי, קשר קדמי, אבל נצרת מוכיחה לנו בעשר הדקות האחרונות שהיא פשוט קבוצה מצוינת שהיא מתקיפה. סוף המחצית הראשונה כאן במשחק ההכרעה השני על מקום בעונה הבאה בליגת העל. לקוח עמידה רמת גן מובילה 1-0 מול מכבי אחי נצרת. תמיר פור עם נגיחת היתרון בדקה ה-23, ובתוצאה הזו דודו דהן והקבוצה שלו נשארים עוד עונה בליגת העל. בני חדד, האיש שמעלה את הכדור לתוך הרחבה, פור מסתנן ושם את זה בפנים וקובע 1-0 להכוח עמידר רמת גן. אבל שום דבר כמובן לא סגור ולא גמור, עדיין הכל פתוח, המחצית השנייה עדיין לפנינו. הכוח עמידר רמת גן 1, אחי נצרת 0. כמה הודעות ואנחנו חוזרים. מבטיחה את מקומה במונדיאל בדרום אפריקה בשנה הבאה בעקבות ניצחון החוץ הערב בקזחסטן 4-0. ואנחנו כאן לפני שריקת הפתיחה למחצית השנייה של משחק ההכרעה השני על מקום בליגת העל בעונה הבאה. אחי נצרת, מה תלבוש את הירוקה? תפתח את המחצית הזו ותתקוף את השער שמשמאל. הכוח, עמידה רמת גן ביתרון 1-0. באותה נגיחה של פור בדקה 23. אין שינויים בהרכבים של שתי הקבוצות. אנחנו רוצים לראות אם יש שינויים במגמה אצל שתי הקבוצות. ראינו את הכוח ההתקפית במחצית הראשונה, את אחי נצרת לעומת בעצם ב-40 דקות מסתגרת, כאשר היא יצאה מההסתגרות, מההתכווצות הזו רק ב-5 הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. והנה האילי עם הכנסת הכדור, וזו ההזדמנות, והכדור הזה ברשת, 1-1. ג'ידה שם את זה בפנים. איזו פתיחה מצוינת לאחי נצרת, שניות ראשונות במחצית השנייה, וג'ידה מאזן ל-1-1 כאן בווינטר. ובתוצאה הזו אחי נצרת בעונה הבאה בליגת העל, הכוח עמידה רמת גן בליגה הלאומית. איזו פתיחה פנטסטית. דודו דהן לא מבין מה קרה לעורף שלו. כדור מצוין, תנועה מצוינת של ג'ידה שמקבל את הכדור הזה ושולח אותו ממצב שממנו לא מחטיאים פנימה. 1-1. סרג' האלי בכדור גדול. המהירות של ג'ידה היא פשוט מסחרת. הסיבוב של סרג' האלי הוא הסיבוב ששבר את קו ההגנה, ושנצרת מגיעה עם הפנים. יש לשחקנים פשוט ברמה גבוהה כדי להכריע במשחק. איזה כדור של סרג' האלי, איזה מהירות מסחרת של ג'ידה, ואיזה אווירה יש כאן ביציר. שמחה גדולה מאוד של כ-2,000 אוהדי אחי נצרת שהגיעו הערב לווינטר, כאשר ג'ידה מיד עם פתיחת המחצית השנייה משווה כאן ל-1-1. ועכשיו שוב כל הלחץ עובר להכוח עמידה רמת גן. בתוצאה הזו של שוויון אחת, אחי נצרת כמובן
בליגת העל בעונה הבאה, בעקבות הניצחון ביום שלישי בעילות 2-1, והכוח יורדת לליגה הלאומית, ועכשיו אנחנו רוצים להיות ליד שני הספסלים, תחילה הכוח, מיכל, מה קורה? טוב, אז הפתיחה הזאת הדהימה את אנשי הספסל של הכוח ואת דודו דארן כמובן, דווקא סיפר לי לאחר המחצית שהוא מאוד מרוצה ממה שהוא ראה מהשחקנים שלו, עכשיו אנחנו יכולים לראות דממה מוחלטת בספסל של הכוח. רגע, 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 הכדור הזה שוב אצל ג'ידה מול בני חדד, עוד הגבה אחת לתוך הרחבה, סילבס אנטויה בועד, וזה בידיים של ביסוקר. כן, מיכל. ורק נרגיע את כולם שהמאומה בקרב האוהדים של אחי נצרת מאחורי הספסל של הכוח, מכיוון שהתעלף כאן אוהד אחד של אחי נצרת. כרגע כוחות ההצלה עושים את המאמצים כדי כמובן לדאוג לשלומו. אוקיי, מיכל, תודה רבה. עוד מעט נשמע את העדכון מאחי נצרת, אבל בינתיים זהו ראש שזוכה בכדור, משאיר את זה לבני חדד. הכדור הולך לעברו של טוקורה, נתקל בברקת, וההרחקה הזו של ארוש. האלי נשאר לבד בשפיץ של אחי נצרת. הדס, מה קורה באחי נצרת? גם הלחץ שהשתחרר כאן בספסל של אחי נצרת זה פשוט לא יאומן. אתם יכולים גם לשמוע את הקהל הגדול מאחוריי, הרבה מאוד שמחה כאן גם בספסל וגם אצל הקהל. וממש אני רוצה לספר לכם שניות לפני שהם עלו למחצית השנייה, אלי מחפוד אומר לי, 10 דקות האחרונות שלנו היו מצוינות, אם נכבוש את הגול המהיר שלנו אנחנו יכולים לעשות את זה, אמר וגם קיים, וגם יקיר שינה בלם של הקבוצה פשוט לא הפסיק לדרבן את השחקנים במהלך המחצית ואמר להם, אנחנו לא סופגים אבל אנחנו כן משווים. אוקיי, אז בינתיים כל המשאלות של אחי נצרת נענו, אבל עדיין יש לנו הרבה מאוד זמן עד השריקה האחרונה כאן, ואנחנו עם עוד מבט אל שער השוויון. האילים, תנועה מצוינת, שולח את הכדור לג'ידה, וג'ידה לא מתבלבל מול ברק ביסוקר, הוא מגלגל את השוויון פנימה. זו תנועה מצוינת, מאיר, זאת הייתה טכניקה ברמה גבוהה כדי לשחק עם הגב וכהפסק כברק מסתובב על המקום עם טכניקה כל כך גבוהה, מיד כרף עין גם לשלוח את הכדור לעומק. ההבדל בין הסיבוב לבין מסירת הכדור היה הבדל כל כך קטן, פשוט פעולה גדולה של סרג' האילי. הדור חופשי להכוח, בני חדד לוקח